כי הוא לא נגע בקוד איזה שבועיים, ופתאום הראיתי לו קוד. אז תשאל אותו, למה אתה חוזר לעבוד בזה? כי הוא רוצה כסף. הוא רוצה כסף. כי ב-18,000 שקל. ברוטו. יש עוד עבודות שאתה עושה דברים שאתה לא רוצה לדעת בלי יותר כסף. נכון, עבודות ליווי. עבודות פחות קשה. השאלה היא זה... מה, בשביל מה אתה צריך את הכסף? אם הוא אומר, יש לי אמא חולת סרטן, אני צריך לקנות לה תרופות. אוקיי? אבל... כאילו, אתה, הרי מה מטרת הכסף? לקנות לך עושר. אבל אם אתה כל יום סובל 10 שעות, מה הוא כבר יכול לקנות לך? סוף שבוע איפשהו. אני גם לא רואה את עצמי בהייטק כי זה מ-9 עד 7 בערב, בכלל לא לפני לעבוד על העניין הנפשי. זה יותר מעניין אותי, באמת. למה, אני כל יום כותב איזה קוד שעושה משהו, מה אכפת לי? אני רוצה לעבוד על עצמי. ואם תעבוד בתחומים אחרים? אני לא רוצה לעבוד כשכיר בכלל. טוב, מה אתה מבין? לכאורה, מה הספק? עכשיו, לכאורה יש פה עוד שאלה על הספק. מה הספק? אתה לא חייב לעזוב לגמרי. מה הכוונה? אתה יכול להקפיא את זה. זה לא שאת עכשיו אם תעזוב, זהו. עבודה תקוותנו. כן, אני מוכן להשלים את זה מתישהו. נכון. מה אתה אומר? אני אומר לדעתי, ש... לדעתי לשם הרוח נושבת בנושא הספציפי הזה. כן, לתת לעצמך פסק זמן של איזה שנתיים, מההפסקה הזאת או מה שזה לא יהיה, דחייה, הפסקה, להתחיל לפתח את הנושאים האחרים, כי עכשיו יתפנה לך המון זמן לפתח אותם. אם תראה שאתה לא מתאים, ואתה יודע, בעוד שנה, שנתיים תחליט אם אתה רוצה לחזור, או רוצה לדחות את זה לעוד, ומקסימום תשלם את העלות שאתה צריך להיבחן עוד פעם. אבל מראש להשקיע משאבים במשהו שאולי בעתיד יביא לך תועלת, למרות שאתה מראש יודע שגם כשאתה תסיים אתה כנראה לא תעבוד בזה. דרך אגב, יש עוד עבודות שמרוויחים הרבה כסף. אתה באמת חושב שזה העבודות היחידות שמרוויחים הרבה כסף? רק עוד עבודות שאתה לא רוצה לעבוד בהן. נכון. יש הרבה עבודות שאתה יכול להרוויח הרבה כסף, רק שלא בא לך לעבוד בהן. נכון. אז לכן זה לא אומר כלום. כאילו, אם לא בא לך לעבוד בזה, מה ייתן לך לכסף? אתה מבין מה אני מתכוון? אני מבין מה אתה מתכוון. יש כל מיני עבודות שאתה אומר, בפור שום סכום שבעולם אני לא אעבוד בזה. כי זה לא שווה לך, את העצבים. אבל פה העניין הוא שאני חושב שאולי אני כן יענה מזה. אבל אתה לא זוכר שאמרתי לך רק הרבה זמן, הולך לחפש עבודה בזה עכשיו? כן. אף אחד לא יגיד לך לא, כי לא סיימת את התואר. לא, חסי שלו להרבה... מה אמרתי? אני גם לא רוצה לעבוד בזה עכשיו. נו, אז למה ש... אז את מי אתה מרמה? למה אתה לא רוצה לעבוד בזה עכשיו? כי? אז למה שתרצה לעבוד בזה מחר? כי אתה רוצה לעבוד בזה שלי ואת ה... אז למה שתרצה לעבוד בזה מחר? אני אגיד לך טוב מזה, שווה שתפסיק את הלימודים, לך תתחיל לעבוד בזה. אני לא רוצה לעבוד עכשיו. אני לא רוצה לעבוד בזה. לא בא לי לקום ב-9 בבוקר. אתה חושב שאולי אחרי התואר כן יבוא לך? אני חושב שאולי כן. למה? למה? אוקיי, בוא נחשוב. למה אני בכלל רוצה לעבוד בזה עכשיו? זאת שאלה מעניינת. נניח עכשיו יש לי תואר ביד, הנה, קח את התואר ביד, תואר ביד, אומרים לי טוב. שלח קורות חיים. שלח קורות חיים. חוץ עם תואר או בלי תואר. דרך אגב, רוב הסיכויים... כן, נאמר לי איתך. מה אני רציתי להגיד? שרוב הסיכויים שכל עובדת שתוכל לעבוד עם תואר, תוכל לעבוד גם בלי תואר. לא, רציתי משהו אחר. רוב הסיכויים לא שלא יקבלו אותך לעבוד. למה? כי אין לך חשק לעבוד. אתה יודע, כאילו, אתה יכול להגיד לו, יש לי תואר, אבל מה זה לא בא לי לעבוד פה? כן.
אתה אחד הפרמטרים, רוצים לראות כמה בא לך לעבוד שם. כמה? בהייטק לא? מה אתה רוצה לספר על זה? שאני נהניתי.